הייתי בעל של מפעל רהיטים, ולאחר פחות משנה שהמפעל היה קיים, בעצם המפעל קרס. חודש וחצי הייתי במיטה, לא יכולתי לזוז, כי לא ידעתי מה לענות לאנשים, ולא ידעתי מאיפה להביא אוכל לילדים. כשאתה צריך ללכת למכולת, ואין לך ממה לקנות את המצרכים לשבת, את היום-יום, את החלב ואת הלחם. הייתי בחובות גדולים, בהוצאה לפועל. זה הרבה ירוש, אין הרבה כוח להתמודד עם כלום. אתה קם בבוקר ואתה קם בלית ברירה. היינו לוקחים הלוואות כל הזמן מהבנקים, מגמחים, והרב שם שאל אותי, למה עוד פעם? אתם עובדים קשה, יש לכם הכנסה, יש לכם פרנסה, למה כל הזמן אתם נכנסים לחובות? אולי אתם צריכים ייעוץ. עמותת מקימי מסייעת למשפחות בכל הדרוש להם. יש משפחות שזקוקות רק לייעוץ והכוונה, ויש משפחות שזקוקות לסיוע ממשי, שהמשפחה תוכל להגיע לאיזושהי מציאות שבה הם ברוגע ובנחת נכנסים לתהליך של שיקום טווח ארוך. לפני חודש וחצי ראינו בעלוני שבת פרסום של עמותת מקימי, ואמרנו, אולי משם תבוא הישועה. קודם מבררים מה שלומך, קודם כל, לפני שנכנסים, כמה ומה אתה מבזבז או מה אתה לא מבזבז, קודם כל מה המצב, יש לך ממה לאכול, יש לך איפה לגור, יש לך מה לעשות עם הילדים. עמותת מקימי היא לא בנק, היא לא מסתכלת על זה רק דרך ההיבט של הכסף, היא לא נותנת כסף וזהו. היא מסתכלת מאוד רחב על המשפחה שמגיעה. החזירו לרישיון נהיגה, החזירו איחוד תיקים בהוצאה לפועל. רוב הבעיות הקריטיות שהיו SOS, הכל נפטר ממש בזמן קצר. לעמותת מקימי הגעתי כשכבר הייתי מאוד מיואשת, ובלי הרבה ציפיות. ופה לשמחתי קיבלתי מענה מדויק לבעיה המסובכת שנקלעתי אליה. אנשים שמטפלים במשפחות זה אנשים בעלי מקצוע שעברו תקופה ארוכה של הכשרה ושל ניסיון במספר רב של משפחות. ומקימי אומרים כן לכל אחד שפונה. אין תנאי סף. מבחינתי ישראל, וישראל במיוחד, שהוא באמת מלאך שומר, ובכלל מוצאת מקימי, שאני חושבת שהם השליחים הכי טובים שיכולתי לקבל. התנאי הכי חשוב בתהליך השיקום של המשפחה והטיפול זה שיתוף פעולה ו... פתיחת כל הקלפים. הם לימדו אותנו לחשוב פעמיים, אפילו יותר, לפני שאנחנו קונים משהו. אני חושבת שיש עדיפות לתרום לעמותה כמו מקימי, שמסתכלת מההיבט הרחב, מתוך ידע מקצועי ומתוך ניסיון רחב יותר, על הצורך הכולל. אני תורם למקימי כי אני מאמין בגישה המיוחדת שלהם, שמשלבת עזרה קלאסית לנזקקים, יחד עם שיקום אמיתי שלהם. ומצווה גדולה לסייע ולתמוך בעמותת מקימי בראשות רבי ישראל ליבמן שהקים אותה ומשקיע בה את כל כוחו ומרצו.